הפרשה הביטחונית, כמו שגם ברדוגו כאן אומר, מעלה מספר סימני שאלה. ראשית, אותו עצור, עצור בשבק, לא במשטרת ישראל, כמי שהיה חשוד פה בעבירת ביטחון חמורה מאוד. עכשיו, מה החשד, שלדעתי זה איפשהו לא מתממשק בין השניים, זה שהוא לקח מסמך שלא קיבל אותו מצהל, לא קיבל אותו ממערכת הביטחון, והעביר אותו לעיתון גרמני, משהו שכל מי שמכיר תקשורת, בוא נגיד ככה, ששומעים בכיר ישראלי לרויטרס, אז ברור לנו מאיפה זה מגיע לא אחת. ועוד עניין אחד שאני חייב להגיד אותו. חבר כנסת הדליף מסמכים מוועדת חוץ וביטחון, גורמים בצהל לכאורה הדליפו סרטון מתוך תא כליאה בשדה תימן, שתי החקירות הללו ודאי לא הגיעו לשבק. אין קבינט ולא הייתה ישיבה אחת של קבינט המלחמה, שלא הודלפו מן הפרטים, חלקם רגישים וסודיים מאוד, וכל הדברים האלה לא נחקרו. אז אם רוצים באמת לעשות סדר, אני הכי בעד. אבל יש כאן תחושה שמישהו שם מטרה מאוד מאוד ברורה על ראש הממשלה ומנסה להפיל אותו ואת העוזרים שלו. נקווה שאם האמת באמת תצוף, היא תצוף רוחבית על כל ההדלפות וכל החשיפות שיצאו במהלך המלחמה עם מערכת הביטחון והדרג המדיני כאחד.